75. רוצה להיות ממש קטן. מ-150. שימו לב, ארטות על הרגע לפי הנתונים שאני נתתי, כמה יצא? 50. מה יש לי פה? כבר יש לי נגד של 50. לא יכול להיות. משהו פה לא בסדר. ארטות על תמיד יותר קטן. תמיד יותר קטן. יש מקרה שהוא שווה, מתי זה שווה? שיש אפס. פה אני כאילו המצאתי משהו והוא לא חכם. בוא נשאר בכוונה עם הטעות הזאת. כדי שנכתוב את זה שיש כאן טעות. תשאירו. בסדר? בוא נראה. לא שמתי לב. בוא נראה שהאלגברה תגיד לי, אף לי יש לך טעות. בסדר? בוא נראה. עכשיו, תראו טוב. R total הרי שווה ל-R1. מקביל ל-R2, מקביל ל-R3, מקביל ל-R4. אתה רואה לכתוב ככה? אתה צריך לכתוב את הנוסחה כמו בן אדם, אוקיי? זה R total שווה ל-1 חלקי, 1 חלקי, 1 חלקי, 1 חלקי, R1, R2, R3, R4, הכל בחזקת מינוס 1. בואו נציג קצת מספרים, מה אתה אומר? למה לא לעשות שתכון של R1, 2 ו-3? R, 6, 6, זה שווה 50, זה שווה, אם אני כבר עושה את המספרים, זה כבר ראינו, אז אותו דבר. זה 100, זה 50, מה הטעויות שלי לומדים משהו? זה טוב שתהיה איתי. איך מאתרים טובות? תראה, את בחזקת מינוס אחד אני יכול כאילו, מה לעשות איתו? נשים הכל מהנתון. שורש. שורש זה על חזקה, חזקה ריבועית. אני כאילו מעלה בחזקת מינוס אחד את שני האגפים. אז אם זה יהיה בחזקת מינוס 1, מינוס 1 כפול מינוס 1, מה הייתם לי בחזקת 1? ופה זה יהיה 1 חלקי 50. מי שרוצה לראות את זה אחרת, הרי פה כתוב 1 חלקי. מה אני יכול לעשות את המשוואה? להפוך. להפוך אותה. אני אקבל 1 חלקי 50 שווה 1 חלקי 100, ועוד 1 חלקי 50, ועוד 1 חלקי 75, ועוד 1 חלקי 4. מי ששם לב, זה וזה מתבטא. אז מקבלים משהו מאוד מעניין. אני כבר מעביר אגף, 1 חלקי 100 מינוס. מינוס 1 חלקי 75 שווה 1 חלקי 4. מישהו יחשב לי את זה צ'יק-צ'אק, כמה זה יוצא? תנו את זה בשבר מדויק, לא עשו, בשבר מדויק. 7 חלקי 300, מינוס? כמה? 7 חלקי 300, מינוס 7 חלקי 300, ככה? ואם אני אעשה עכשיו עוד פעם 1 חלקי, מה קיבלתי? תנו לי את זה עכשיו בתור שבר עשרוני, מינוס כמה? 0.2. לא, 300 חלקי 7 עכשיו. 0.023. מינוס נקודה 0. לא, חבר'ה, שימו לב, אני הפכתי עכשיו אני רוצה את R4, רק בשבר עשרוני ביקשתי לעשות 1 חלקי בחזקת מינוס 1 שווה מינוס 42.85. זה תקין? מה שקיבלתי? תקין, לא. ממש לא תקין. וטוב שעשיתי את הטעות הזאת. אין דבר כזה נגד שלילי, זה בלתי אפשרי. אני אילצתי פה נתונים נגד המציאות. אין דבר כזה. שהפכת אותו. אתה עושה 1 חלקי, המינוס נשאר. לא שעשינו תרגילים כאלה? זוכר? היינו מינוס חצי בחזקת מינוס 1. עשינו זה מינוס 1 בחזקת מינוס 1 בחצי. זוכר את זה? המינוס הזה נשאר, זה סימן. ואז אתה מקבל התנגדות שלילית. אין דבר כזה.
אוקיי? אז זה טעות חמורה. אבל בוא נכתוב את זה, שנלמד, אין דבר כזה התנגדות שלילית. אוקיי? אבל גם אם זה היה פלוס, זה לא היה הגיוני. אם זה היה פלוס, דווקא זה היה כן הגיוני. אם אתה רוצה, אם אתה רוצה להוריד זרם, זה דווקא אתה מתחבר נגד יותר, נגד קטן. אבל עזוב, קיבלנו שלילי. זה לא טוב. בוא נכתוב את הטעות הזאת, שיחרד. לא, לא בזה. קיבלנו, אין זה, קטן מאפס. קיבלנו התנגדות שלילית. וזה לא ייתכן. ההתנגדות הקטנה אבל אי אפשר לעשות את R שקול של R1, 2 ו-3 ואז את R כי... אז נמצא את R4 אפשר, שאלו את זה כבר פעמיים ואמרתי שספציפית פה כבר כל המספרים תראה, עברתי אגף אז לא היה נוח עד רב, וזה אפילו יותר קל ואתה יכול? ההתנגדות הקטנה ביותר שקיימת היא אפס אום. אין דבר כזה התנגדות שלילית. אז אם קיבלת התנגדות שלילית, יש לך בעיה במציאות. משהו פה טעית, חד וחלק. בסדר? ניתן היה לראות את הבעיה מראש מכיוון ש-R total יצא 50 אום ומאידך R, מה זה היה? R2 כבר היה שווה ל-50 אום וכידוע במקביל R total קטן יותר נשאר R total קטן יותר מכל אחד מן הנגדים. מבינים איך אני ראיתי על ההתחלה שאני טעיתי? יצא R total שווה 50. איך יכול לתת 50? R2 כבר שווה 50. מראש ידעתי שאני אכנס לבלגן. מראש! לא יכול להיות דבר כזה. זה מה שקורה שממציאים משהו ולא חושבים יותר מדי. זה לא יכול להיות. בסדר? מה רשמת אחרי 50 ומה? וכידוע. לא, לא, לא. איזה שאלה אבי. איפה ש-R2? R2. ומאידך, מצד שני. תכתוב מאידך שתקבלו לעברית. הבנתם איפה הייתה הטעות שלי? אז לא יכולתי לך, אבל הרבה. לא הבנתי. בזרם, לא? כאילו בעקבות הזרם. כן, לקחתי, סתם המצאתי זרם, לא חשבתי יותר מדי, וזה מה שקרה. אוקיי? אין דבר כזה התנגדות שלי. נקודה. מה אמרתי, אני צריך לחבר למעגל כך שאני אקבל זרם של 30 אבל אתה ממשיך לסעיף? בוא נראה שפה לא פלוס, תפדיך אגב, אה? אתה ממשיך לסעיף הבא בעיקרון, שאתה רואה כזה דבר או שלא? כי אתה לא, המעגל הזה לא מתקיים. שאלה מעולה. סעיף, אם אתה רואה שסעיף מנותק לחלוטין מאלף, אתה יכול להמשיך, אוקיי? בדרך כלל גם אתה לא תקבל דברים כאלה, זה פדיחה שלי, פדיחה שלי, אף אחד לא ייתן לך פדיחה כזאת במבחן וזה מוריד את הביטחון, להפך זה לא פייר, זה לא פייר לתת דבר כזה, אבל נגיד והיה ובכל זאת פישלתי במבחן לתת לך דבר כזה אם אתה רואה שכמו פה, ב' לא תלוי באלף בכלל, תמשיך, בסדר? אם א' זה סעיף, אמור להיות סעיף מנחה לב' ואתה רואה שא' דפוק, אז גם ב' לא ניתן לפתרון למשל, נגיד פתרתי, לא סתמתי לב שיש מינוס כתבתי משום מה, חשבתי ש-R4 צריך להיות 42 והמשכתי עם הנתון הזה
זה טעות, זה לא נכון. כל התרגיל נחשב, כל התרגיל נופל. אבל זה לא המקרה שלנו פה. מה זה היה? סעיף 2? סעיף 2. מה אמרתי שמה? מה צריך להיות R4 ככה שאני אקבל זרם של 30 אמפר, נכון? אבי, אני יכול להכפיל ב-5? את R4? למה? ביקשת 6 אמפר, והצגת כ-6 אמפר, אבל אתה... לא, רגע עניתי לו. שני סעיפים, שוב אני אומר, שני סעיפים מנותקים. אין קשר בין א' לבית. אז מה שאמרת נופל, נשאר כפה. עכשיו אני גם רוצה את ה-R-total? כן. חוזרים על אותו תהליך. בוא נקווה שלא פישט לי גם פה. P חלקי I-total שווה, מה זה, 300 חלקי 30 אמפר סמפי? אז צריך לקבל R-total שווה 10 אור. זה עכשיו נראה לי בסדר, אוקיי? כי אף אחד מהנגדים שלי עדיין לא שווה 10. נראה כמה זה יהיה. חבר'ה, מעכשיו, מה אפשר כבר להגיד? זה שקיבלתי R-total שווה 10. על R4, מה אפשר להגיד עליו? הוא יקבל אחי זרם. הפוך. R4 יותר מ-10. R total תמיד יותר קטן. אז בטוח ש-R4 מה צריך להיות? אפילו יהיה 10.1. אפילו זה. לא מעניין אותי, הוא יותר גדול? אמרנו. הנה, נראה לי שהפעם יצא טוב. בסדר? אז בוא נראה. R total שווה... אז זה נקרא השגחה פרטית, שכן פעולות צריך לעשות בזמן. למדרים? יום שישי היה. לא, באמת, אני שמח שעשית את הטעות הזאת. זה להעביר את הנקודה. עכשיו איך אני משחזר את הטעות הזאת לכיתה השנייה, אני לא יודע. טוב, בוא נראה. זה יוצא כאן. נראה, את בחזקת מינוס 1 אני כבר מעביר, אז תראו מה אני כותב. 1 חלקי 10 שווה 1 חלקי R1 עד 1 חלקי R2, מותר לי כבר. שעושה שני שלבים מכה. זה 10 זה 100 זה 50, כמה זה היה R3? 75? שאלה חבר'ה, מה יותר גדול? 1 חלקי 10 או 1 חלקי 100? 1 חלקי 10. אם אני עכשיו מעביר את כל אלה, אפילו שזה שלושה מספרים, הם עדיין יותר קטנים מזה, אני אמור לקבל תוצאה חיובית, אז לא להיבהל. אוקיי? זה מה שאני עושה. 1 חלקי 10 פחות 1 חלקי 100 ועוד 1 חלקי 50 ועוד 1 חלקי 75. מישהו יעשה לי זה בבקשה?